לפעמים אנשים שוכחים שהעבודה נועדה לפרנס אותם ולא הם קיימים בשביל לפרנס את העבודה. אתמול היה אצלי בעל עסק שהוא באמת תותח. אם אתה מסתכל על זה מבחינה עסקית, עוסק בנדלן, יש לו חברה לרפואת שיניים, יש לו מכון אסתטיקה, הוא עוסק בעוד מספר תחומים, יזם בנשמתו, רק מה? יש לו גם ילדים. ואיפשהו הילדים לא נכנסו שם במשוואה, כי אין זמן. ותבינו שיש לו ילד בן 5 ועוד ילדה בת 2, והוא אומר לי שהוא הגיע באור יום וירד עם הילדה שלו למטה 3 פעמים מאז שהיא נולדה. שמעתם טוב? 3 פעמים הוא ירד עם הילדה שלו למטה מאז שהיא נולדה. נשמע לכם הגיוני? לי ממש לא. כמו שאתם אולי יודעים מהטיפים הקודמים שלי, אני כדי לא לחיות חיים כאלה, קבעתי כמה כללים פשוטים. לדוגמה, פעם בשבוע אני יוצא בין 3:30 ל-4, אוסף את הילדים, זה החובה שלי, ככה דואגים שאני באמת יצא בזמן, ואני דואג להיות איתם באור יום. תזכרו שהחיים שלנו מורכבים מהרבה מאוד מעגלים. אם מעגל אחד לא במקום, הכל לא במקום. לכן תמצאו איך לשלב את זה, תקבעו לכם זמן, גם אם אתם עצמאים, מתי זה נגמר. לא יהיה לכם פחות זמן, אלא תמצאו איך לייעל את עצמכם. ואם אתם לא מוצאים איך לייעל את עצמכם, תבקשו עזרה לייעל את עצמכם. כי אתם לא חיים בשביל העבודה. העבודה קיימת בשביל לפרנס אתכם, שיהיה לכם חיים יותר טובים. אם זה לא קורה, אל תעבדו יותר קשה, כי יש מצב שאתם פשוט תגדילו את החוסר תפוקה שאתם כבר מייצרים. לכן, אם אין לכם זמן למשפחה, אין לכם זמן לילדים, אין לכם זמן לתחביבים, כנראה שאתם עושים משהו לא נכון. צריכים עזרה? דברו איתי, הייתי שם, אני אשמח להיפגש עם מי שאתם רוצים, לעזור לו לסדר את החיים שלו בכיף. כי אלה הדברים החשובים באמת, ותזכרו את זה. אחר כך מצטערים. שיהיה יום טוב. ביי ביי.